טוב חברים, אנחנו פתחנו בספר משלי, פרק י"ח, פסוק י"ד. כתוב, רוח איש יכלכל מחלהו, ורוח נחאה מי ישענה. מסביר לנו התרגום יונתן בן עוזיאל. רוחי דגברי תסובר קורוני, ורוחה מחיטתה מן נתיני. מחלהו, כותב לנו יונתן בן עוזיאל, קורוני, כמו הקורונה שלנו. נעבור לרשי, מה הפתרון? רוח גבר שהוא איש גיבור ואינו נותן דאגה בליבו, הוא מקבל כל הבא עליו בשמחה ובחיבה, אין כוחו שר מעליו. רבותיי, כבר לפני 850 שנה רשי ידע ואמר לנו מה לעשות, ולאחר מכן מצודה דוד. רוח השכלי אשר באיש יסבול ויחזיק חולי הגוף, כי היא מנהגת את הגוף בבריאותו, ואף כי בחוליו. אבל כשהרוח עצמה נחאה ושבורה בעצב ויגון, מי ישענה, כי אין הגוף נושא אותה להחזיקה, כי אם היא את הגוף. שימו לב, משלי י"ח י"ד, משלי יחיד. מי שנמצא בבידוד, מי שנמצא לבד, שלא יתייחס ולא יפחד מהמחלה הנוראה הזאת שמתפשטת בכל העולם. היא לא נוגעת ביהודים, כי היהודים מלאים בשמחה.